אבל יש אתגרים מנהיגותיים שהם לא מובנים מאליהם, כן? ואני רציתי... אני רק, אתה יודע, בכוכבית, גם המובן מאליו שאמרת, הוא לא כזה מובן. הרבה מאוד מנהלים, מה הם רוצים? לשרוד, לעמוד ביעדים, ושהם יקבלו חוות דעת טובה ואת הבונוס שלהם. אתה כבר אמרת, זה מובן מאליו? אוקיי. אבל סבבה, אני זורמת איתך. זה המובן מאליו. מה לא מובן מאליו? רוב האנשים מסתכלים על מנהיגות כתפקיד. מנהיגות היא קודם כל מצב תודעתי. אז כשתשאל את רוב האנשים, הם לא מכירים את מערכת הפעלה, הם יודעים מה מעצבן אותם. הבוס שלהם שאף פעם לא מפרגן, המנהל שתמיד אומר לי מה אני לא יכול, הכפיפים שלי שהם בטלנים, אני לא צועק. אבל על כל רעיון שמישהו מעלה בדיון, אני אומר, זה מסובך מדי. ומלחמות האגו מנהלות ארגונים. לא, זה לא גזירת שמיים. זה המחשבות שלך, זה התודעה שלך, זה הרגשות שלך. שיאה של המנהיגות זה מצב תודעה קריאטיבי. תדמיין שהבן אדם שיושב מולך, הוא הבן אדם שהחריב אותך בעולם, ואז תענה לו, משפט חזק מאוד. כן? אתם מוזמנים לנסות, להפסיק להאשים, להפסיק להשוות, שחרר אחיזה בתוצאות. מה זה אומץ ניהולי? ארגון מצליח זה ארגון שמסוגל להרגיש נוח להגיד את האמת. אני יושב בחדר, הייתי רוצה להיות מסוגל שאנשים ירגישו חופשיים, להגיד את האמת גם אם היא נורא נורא קשה, למי מהמשתתפים או כלפיי. כל אחד אמור, יכול להיות המנהיג של חייו. ניואנסים עם דוקטור מתי הרלב, מתחילים.